ספירת העומר ועניין הספירה, תודה רבה. וספרתם לכם ממחורת השבת, מיום מביאכם את עומר התנופה, שבע שבתות תמימות תהיינה, עד ממחורת השבת השביעית תספרו 50 יום והקרבתם מנחה חדשה לאדוני. זה הפסוקים, אלה הפסוקים שאנחנו מכירים. מאוד מאוד דומים להם הפסוקים בויקרא פרק כ"ה, וספרת לך שבע שבתות שנים, שבע שנים, שבע פעמים, והיו לך ימי שבע שבתות השנים, 49 שנה, ועברת שופר תרועה בחודש שביעי בעשור לחודש, ביום הכיפורים תעבירו שופר בכל ארציכם, וקידשתם את שנת ה-50 שנה. גם ציווי, הציווי של התורה לספור, כן, ספרתם לכם וספרת לך, גם מבנה השבע כפול שבע, שבע שנים, שבע פעמים, והיו לך ימי שבע שבתות השנים, וגם שהיום ה-50 במקביל לשנה ה-50 נקבע כתוצאה לאורה של אותה ספירה שנספרת, ספירת היובל או ספירת העומר, אלא שזה כל שנה וזה בימים, ספירת העומר, וזה 49 שנים והשנה ה-50 היא שנת היובל, אבל המבנה מאוד מאוד דומה, כן, ברור. 7 כפול 7 ו-50 בסוף. לענייננו, נתמקד בזיקה שיש או אין, משמעות של הזיקה בין שתי הספירות, ספירת השנים וספירת הימים. כיוון שהפסוקים הם דומים ועניינם דומה והמבנה דומה, אז השאלה האם גם ההלכות דומות, כן, לפרטיהן. נתחיל בהתבוננות בזה, מתוך כך נדון בשאלות שונות, נעלה שאלות שונות. רגע, יש פה... בספרה, תורת כהנים, כן, בפרשת בהר, במקורות לפניכם, וספרת לך בביתין שבע שבתות, יכול שבע שבתות ימים, תלמוד לומר שבע שבתות שנים, מפורש בפסוק. למה יכול לומר? כי יש כבר ספירה כזאת, אפשר לפרש את זה על רקע זה. אי שבע שבתות שנים יכול לספור שבע שמיטים זו אחר זו ויעשה יובל, תלמוד לומר שבע שנים, שבע פעמים, עד שיאמרו שני כתובים אלו, ואם לאו, לא שמענו, מניין שיספור לשני שבועות, תמוד לומר, והיו לך ימי שבע שבועות השנים, מניין שיספור לשני יובל, תמוד לומר, ולך 49 שנה. כלומר, מדברי המדרש הלכה עולה, שגם לגבי ספירת היובל, גם, אנחנו יודעים את זה מהלכה, תכף נראה את זה בפועל, יש ספירה כפולה, סופרים שנים, סופרים שמיטים. כלומר, סופרים שבע, שבוע, שזה שמיטה, וסופרים גם כל שנה ושנה. מעין ספירת הימים והשבועות שאנחנו מוצאים בספירת העומר. המדרש ההלכה כאן נשען על דיוק המילים, כי כתוב שבע שבתות שנים, שבע שנים, שבע פעמים, והיו לך ימי שבע שבתות שנים, 49 שנה. מהכפילות של הפסוק, המדרש לומד, שצריכה להיות גם ספירה של כל שנה ושנה עד השלמת השמיטה לשבוע, וגם ספירה של השמיטים, שמיטה ראשונה, שמיטה שנייה וכו', עד שמגיעים ל-50. וזה באמת מקביל למה שאנחנו יודעים גם בספירת העומר, ספירת הימים וספירת השבועות, אותו מבנה של יום ושבע, שנה ושמיטה. הדר 2, מה יש לנו כאן במדרש? וספרת לך, המדרש אומר מיד בבית דין, אין מצווה על כל יחיד ויחיד, וכן היא הלכה ואין לזה, אין חולק בזה, שספירת היובל היא דינה שהיא מוטלת על בית דין. בית דין צריך לספור, כמו שהרמב״ם פוסק, זה לא סתם בית דין, אלא בית דין הגדול, סנהדרין שבישראל הם אלה שצריכים לספור ספירת יובל. ככה מפרש המדרש. מה אצלנו? אז בסוגיה במנחות, נראה בפנים. יש שם בתחילת הסוגיה, בסמכי עמוד א', מפגש בין אחד הביתוסים צדוקים לרבן יוחנן בן זכאי, הוויכוח על שאלת ממחרת השבת. מתוך הוויכוח הזה אומר, אני אקרא את זה מההתחלה, כשאני צריך לחזור, אמר לו רבי, בכך אתה פוטרני, זה השורה השנייה, זה אומר הביתוסי לרבן יוחנן בן זכאי, אמר לו שותה, ולא תהה תורה שלמה שלנו כשיחה בתלה שלכם, כתוב אחד אומר, תספרו 50 יום, וכתוב אחד אומר, שבע שבתות תמימות תהיינה, איך אני פותר את
סתירה יום או שבתות, כי סופרים ימים או סופרים שבועות, הכיצד, כאן ביום טוב שחל להיות בשבת, כאן ביום טוב שחל להיות באמצע שבת. מה אומר לרבן יוחנן זכאי? אם יום טוב חל להיות בשבת, הסופרים שבע שבתות, כלומר שבועות של שבתות בראשית, מראשון עד שבת, אז סופרים שבע שבתות. אם היום טוב חל באמצע השבוע, ואז הספירה מתחילה מאמצע השבוע, אז סופרים ימים, כי אין שבועות שלמים. אז הוא מפרש את זה בשני אופנים, כלומר שני מועדים שונים שבהם נופלת הספירה. זה צריך להחזיק בראש, כי זו בעצם שיטה שלא התקבלה להלכה, אבל אם היינו מפרשים ככה, אז לא הייתה ספירה כפולה. לא הייתה ספירה של שבתות וימים. תלוי בשנים. אלא או זה, נכון? כי לא צריך את שניהם. מה שהגיוני מאוד, כן? זאת אומרת, אולי הפירוש הוא לא פשטי, אבל מאוד הגיוני. כאילו, למה צריך לספור פעמיים? הרי זה מתמודד עם זה. למה לספור בשתי צורות מקבילות? אבל נוכל מזכאי, ותבין שלא צריך. טוב, עכשיו ראיה נוספת, רב אליעזר, תלמידו של רבן יוחנן זכאי, אומר, אינו צריך, הרי הוא אומר, שבעה שבועות, ראשית הפסוק, תספור לך, זה בדברים תזיין, ספירה תלויה בבית דין, שהם יודעים לחודש. כלומר, איך הוא מפרש? שבעה שבועות תספור לך, איך אתה יודע לספור, תספור לך, ספירה שתלויה בבית דין, שהם יודעים לחודש, ככה הוא קורא את הפסוק, תלויה בבית דין, מה זאת אומרת תלויה בבית דין? שהיא לא לפי שבת בראשית, כן? כמו שפרשו הצדוקים, מחורת השבת, שבת בראשית, זאת אומרת תלוי בבית דין, זה מחזור מהבריאה, כן? מחזור הימים, כדי לספור באיזשהו תאריך מועד בחודש האביב, מאחל חרמש בקמה, כן, צריך בית דין, צריך לקבוע תאריך, והתאריך תלוי בקידוש החודש של בית דין. לפי דבריו של רב אליעזר, שבעה שבועות תספור לך מתפרש כספירה התלויה בבית דין, ולא ספירה שבית דין סופר. הוא לא אומר שבית דין סופר את הספירה, אלא זה תלוי בבית דין בגלל קידוש החודש. טוב, תכף נראה במדרש הלכה, בספרי. בהמשך הסוגיה, נגיד 10 שורות מלמטה, תנו רבנן, ברייתא, וספרתם לכם שתהא ספירה לכל אחד ואחד. אז כאן הברייתא, המדרש הלכה, דורש שהוספרתם לכם לכל אחד ואחד. ספירה שמוטלת על כל יחיד ויחיד בישראל, שזה נראה חולק, לא חולק, נראה קריאה אחרת מאשר הקריאה של המדרש ביובל, שם כתוב וספרת לך בבית דין, וכאן כתוב, וספרתם לכם לכל אחד ואחד, הספקתם לראות הרשב"א, כן, דרך מקובלת, אז להסביר. לשון הרבים וספרתם היא מחייבת כל יחיד ויחיד. לשון היחיד בויקרא וספרת לך 7 שבתות שנים הולכת על בית דין, גוף אחד, מוסד אחד בית דין, או פירוש אחר שהרשב"א מציע שזה בגלל המילה לכם, אם היה כתוב רק וספרתם, הייתי אומר אולי שזה לכלל ישראל, עם ישראל. הציבור הרבים צריך לספור, אבל לכם, כמו שכתוב, ולקחתם לכם ביום הראשון, אז לכם משלכם, כל אחד ואחד צריך להביא 4 המינים משלו, ולאו משלו. אז אותו דבר, אם לכם, כל אחד צריך לספור, אתה כתוב ספרתם סתם. זה דיוק הלשון, נראה בהמשך אם אפשר להגיד יותר מזה. אבל כרגע נסתפק בזה, בכל אופן הקריאה היא שבספירת העומר זה מצווה על כל יחיד ויחיד, ואילו ביובל זה מצווה רק על בית דין, אבל למה? כבר נגיד שדייקנו בלשון, והדיוק הוא לא כל כך משכנע, הוא לא לגמרי משכנע, נגיד כי לשון רבים ולשון יחיד לא תמיד מתפרשת באופן הזה, אפשר להביא הרבה מאוד דוגמאות בתורה, שלא מתפרש כך, לפעמים לשון רבים מתפרשת על כל העם, כמו שהרשב"א בעצמו אומר, ולפעמים לשון יחיד, ואהבת את השם אלוקיך, אומרים שזה לבית דין, לא, ברור שלא, ברור שיש הרבה מאוד מצוות, שהן מצוות שהן מוטלות על היחיד, ונאמרות בלשון יחיד, אז למה וספרת לך 7 שבתות שנים הולך על בית דין? למעלה מזה, או נוסף על זה, בספר דברים, הלשון היא מאחל חרמש בקמה, תחל לספור 7 שבועות. 7 שבועות תספור לך לשון יחיד, אז למה לא הולכים ללשון היחיד בדברים, ואומרים שבית דין הוא זה שצריך לספור, כמו שביובל כתוב, וספרת לך לשון יחיד, בית דין צריך לספור, כך שההבחנה בין לשון רבים לשון יחיד שלעצמה היא לא מספיקה, אבל הנתון הוא שמדרש הלכה עושה את ההבחנה הזאת, בסדר? כרגע נסתפק בזה. למה? אז למה יש הבדל? אמנם במדרש ההלכה, עכשיו אני חוזר למקורות, במדרש ההלכה אנחנו מוצאים, שבעה שבועות תספור לך בספרי בדברים, בבית דין, מניין לכל אחד ואחד, וספרתם לכם מוחרת השבת כל אחד ואחד. לשיטה הזאת אין מקור בתלמוד, וגם לכן לא נתקבלה להלכה.
אבל היא מופיעה במדרש ההלכה, אמנם היה מי שניסה להגיע במדרש כדי לתאם את זה עם התלמוד, אבל דברים מפורשים, וגם מתקבלים על הדעת לאור מה שאמרנו, על הדעת ועל הלשון. שבעה שבועות תספור לך, זה הפסוק בדברים שנאמר בלשון יחיד, זה מצווה לבית דין, כמו שבספרת לך, שנאמר בלשון יחיד בויקרא, זה מצווה לבית דין. ומאיפה אנחנו לומדים שיש דין בספירה לכל אחד ואחד, כמו שאנחנו עושים הלכה למעשה? מהפסוקים בויקרא, פרק ג', וספרתם לכם חודש שבת לשון רבים. אז באמת, מדברים לומדים חיוב לבית דין, ומויקרא לומדים חיוב לכל אחד ואחד. טוב, זו דרך אחרת, כאמור היא לא נמצאת בגמרא. כן, ולכן לא נתקבלה להלכה, אבל בעצם לפי המדרש היינו צריכים לומר שבספירת העומר יש חיוב כפול, יש חיוב על בית דין ויש חיוב על כל אחד ואחד. מה זה אומר? כן, מה היגיון שזה? איך אפשר להבין את זה? כן, ולפי ההלכה התלמוד שלא דרש את הדרשה וספרת לך בבית דין, כאמור בתלמוד רבי אליעזר דורש דרשה אחרת שמשתמשת בלשון שבעה שבועות תספור לך, אבל לא כדי להגיד שהספירה היא נעשית בבית דין, אלא שהיא תלויה בבית דין, כלומר בקידוש החודש, בתאריך ולא בשבת בראשית. ספירה תלויה בבית דין, זו דרשה אחרת, אבל היא מפקיעה את האחריות על הספירה, את הציווי על הספירה, מבית דין ומשאירה אותו אצל היחידים. זו שיטת התלמוד, לא שיטת מדרש ההלכה. אז בואו ננסה להבין, האם באמת יש, צריכה להיות ספירה בבית דין, למה בדברים הלשון מחייבת או מוכיחה שזה בית דין? כבר אמרתי, לא תמיד לשון יחיד אומרת דווקא בבית דין. למה זה נכון? למה להלכה אנחנו לא אומרים את זה? מה ההיגיון בזה? כן, כל זה צריך להבין. מה היחס בין ספירת היובל לספירת העומר, שהן דומות במבנה שלהם, ימים, שבועות, שנים, שמיטין, 49, 50 וכולי, ובכל זאת להלכה זה בבית דין, וזה נעשה על ידי היחיד. טוב, נמשיך לשאול שאלות באותו כיוון, נציף כמה שאלות ואז נתקדם בעומק הסוגיה. ככה נניח שכמה שאלות בהתחלה. בואו נשים לב לבעיה שיש בפרשנות מדרש ההלכה בתוך ספירת העומר בעצמה. הפרשה מתחילה, כי תבוא אל הארץ אשר נותן לכם וקצרתם את קצירה, והבאתם את עומר ראשית קצירכם אל הכהן, והניף את העומר לפני השם לרצונכם, ואז בסוף וספרתם לכם ממחורת השבת. אוקיי? זוכרים, וקצרתם את קצירה והבאתם את עומר, וספרתם לכם מחורת השבת. וקצרתם את קצירה זה לשון רבים. מסכימים, נכון? אין לכם מה להתנגד. אין סיבה להתנגד עכשיו. נכון? על מי זה מוטל? על כל יחיד ויחיד? בית דין. נכון? מי קוצר? מי קוצר את העומר? בית דין. מצווה על הציבור. מה ראו חכמים? וקצרתם את קצירה שהיא לשון רבים שמקדימה את וספרתם, להגיד שזה בבית דין, וספרתם לכם להגיד שזה על כל יחיד ויחיד, ומה נפשך, או שניהם בבית דין, או שניהם ביחיד. שאלה פשוטה. זה בסדר, אם חזל היו אומרים, וקצרתם את קצירה שכל יחיד ויחיד צריך להביא עומר לבית המקדש, בסדר, היינו מקבלים את זה, כמו למשל, דומה למצווה אחרת, ביקורים. בסדר? או באותה פרשייה עצמה ויקרא כף ג' ארבעת המינים. ולקחתם לכם ביום הראשון, חזל לא אמרו בבית דין. נכון? כל אחד ואחד, למה כאן הם אומרים בבית דין? מה הסיבה? כן, אז זו שאלה שנייה, בתוך אותה פרשה, וקצרתם וספרתם, למה זה בית דין וזה כל אחד ואחד? שלוש, בואו עכשיו ניכנס קצת להוביע קורה של הספירה. ספירת היובל משמעותה, תכליתה, פשוטה. נכון? הרי אם בית דין לא סופרים, אין פעימה טבעית של הזמן שמגיעים אליה ל-50. זאת אומרת, זה לא שמבריאת העולם אנחנו, כן, או משהו מעין זה. אם לא תספור, אין לך שנה 50, היא לא קיימת. אז בית דין צריך לספור. לפחות פעם אחת בהיסטוריה צריך להתחיל לספור. אבל זה לא זמן טבעי. זה לא זמן קוסמי או טבעי או זמן שנתון בלוח השנה, כן, הוא לא זמן קלנדרי, זמן של תאריכים. אבל ספירת העומר, לפי פירושם של חז"ל, כיוון שחז"ל מפרשים שספירת העומר היא ממחורת הפסח, מחורת השבת זה מחורת הפסח, כך אנחנו פוסקים להלכה ולא ספק. אז למה צריך לספור לתאריך שהוא ידוע מראש? כן, מה הספירה נותנת? היא לא מוסיפה שום דבר, אין שום ערך בספירה הזאת. נבהיר את זה דרך המצווה השלישית של ספירה שקיימת בתורה. נתתי לכם לראות, תכף נתבונן בזה עוד יותר, אבל באופן כללי כתוב אצל זווה גדולה, מה שחזל מכנים, שאחרי שהיא מתארת מתאומתה, וספרה לה
שבעים טהרה מזובה וספרה לה שבעת ימים ואחר תטהר, ויקרא ט"ו. צריכה לספור. למה היא צריכה לספור? אין זמן כזה בשום תאריך, אין, זה לא זמן טבעי. היא צריכה לזהות מתי היא נטהרת מזובה, כלומר מפסיקה לראות דמים, ואז היא צריכה לספור כדי להגיע לתאריך. זאת אומרת, הספירה היא בגלל שהזמן הזה לא קיים אם היא לא סופרת. נכון? אז ברור למה היא צריכה לספור. כמו שברור למה בית דין צריך לספור, כי אין יובל בלוח השנה ואין יובל בטבע. אבל המרחק בין פסח לשבועות הוא נתון בלוח השנה. אנחנו יודעים בדיוק מתי זה יקרה. אז למה צריך לספור? שוב, דווקא לפי הצדוקים, יש איזה משמעות, כאילו, כן, כי זה משתנה משנה לשנה, יכול להשתנות. אבל לדעתנו, כן, להלכה, כן, אז באמת הספירה נראית מיותרת, חסרת משמעות. כן, אבל הפסח לא משתנה, הפסח לא משתנה, כן? אני אומר, אנחנו יודעים מתי הפסח, למה לספור? שמה? נכון, אבל אני אומר, אנחנו יודעים, כיוון שאנחנו יודעים מה הפסח, הספירה לא מוסיפה שום דבר, היא לא תורמת עוד שום דבר ל... הספירה בפסח, אתה אומר שבגלל קידוש החודש הכוונה בייר וסיוון, זה מה שאתה אומר, כן, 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 ברור. נכון, זה נכון, זה מה שגם התכוונת, אני לא שאתה שמל ניסן, כן, הבנתי, כן, זה נכון. נכון שבגלל קידוש החודש, כיוון זה יכול לשנות, צריך לשמור על החמישים, נכון, יכול להיות. כן, אז יכול להיות, זה מוסיף, אם כי זה היה מוליך אותנו לא לספירה של כל אחד ואחד, אלא לספירה של בית דין, כלומר המחשבה הזאת, נכון? כלומר, לשמור על התאריך הלאומי, ולא לספירה של כל אחד ואחד, בסדר? אבל נכון, אוקיי, הלאה. כמה שאלות אני מפזר. תוספות כאן בסמכי, אומרים, וספרתם לכם, שתהיה ספירה לכל אחד ואחד. גבי יובל, אומרים התוספות, כתיב וספרת לך, דבי דין, כאמר לאור רחמנה, כן, כמו שלמדנו בספרה, ושמה, בית דין סופרים מברכים, כמו שאנו מברכים על ספירת העומר. הוא שואל, הרי אנחנו מברכים על ספירת העומר, זה מצווה. אם יש מצווה לבית דין לספור, אז גם בית דין צריכים לברך, הגיוני, אבל לא כתוב בשום מקום. אין לזה שום מקור שבית דין מברכים. טוב, אפשר להגיד, לא, לא נדון הלכה למעשה, לא היה ענייני יובל, בסדר, אפשר ל... אתה זאת שמעלה את השאלה. אני גם רוצה להעלות את השאלה יחד איתו. עכשיו, תוספות לוקח בחשבון מה שמניע את כל השיעור שלנו. יש שלוש ספירות, צריך לראות מה מערכת היחסים ביניהם. אם כשהתורה אומרת לספור זו מצווה, צריך לברך עליה, אז גם צריך לברך על יובל. אז אומר, כנראה מברכים על יובל. אוקיי. בוא נשאיר את זה בסימן שאלה. תוספות אומר שכן, אבל אולי לא. בוא ננסה לחשוב. שלוש, ספירת זווה, כן, שזווה סופרת לטהרתה. למה היא לא מברכת? לא מצאנו משום מקום שהיא מברכת. זה כן נוהג, זה דבר שוודאי קורה וקרה. אז למה ספירת זווה היא לא מברכת? אז אומר התוספות, כי יכול להיות שהיא תיפסל, נכון? כן, כמו שאנחנו אומרים בספירת העומר, נפסלת. כן, נכון? שאתה לא שכחת לספור, נפסלת, נכון? נכון, אפשר להגיד זה על כל דבר, אני מסכים. כן, אבל מה אפשר לומר? שזה בידך וזה לא בידך, נכון? ספירת העומר זה תלוי בך, אתה יכול לזכור. אם היא תראה דם, זה לא תלוי בה, נכון? אז דבר שהיא לא יוכלת בטוחה מראש, כאן זה תלוי בך. אם לא, זה לא אונס, בידך, אתה יכול כל דבר, אתה יכול להגיד, אני עכשיו מברך על ארבעת המינים, ועוד רגע אני אתחרץ, נו, בסדר, אבל זה תלוי בידך, כן? זה דבר שנמצא בידך. אז אפשר לחלק. התוספות עונה לשאלה מטעם צדדי, כלומר, הוא לא אומר באמת לא צריך לברך בספירת זווה, צריך לברך, רק מטעם צדדי, שאולי הספירה תיפסל, אז תיפסק, אז לא מברכים. אותו דבר ביובל, הוא אומר כן צריך, כי אין סיבה שהספירה תיפסל. אבל בוא נשאיר את השאלה, שאלת הברכה, אוקיי? הערנו על זה. נמצא, כן, יודעים, בשולחן ערוך, משנה ברורה, כולם מכירים את ההבדלים בניסוחים, אני רק שם את זה על השולחן, יש מברכים... היום ככה וככה, 19, יום 19, יום 19, יום בעומר, סופרים, לא מברכים. יום 19, יום בעומר, ויש מברכים, היום 19, יום לעומר. במה נחלקו? השאלה הבאה שכבר שאלתי, היא שאחת השאלות הקשות, ונתבונן בטיפה עכשיו בתוך הסוגיה. אנחנו יודעים שאנחנו סופרים גם ימים וגם שבועות. אופן הניסוח של ספירת הימים והשבועות הוא קשה, והיה קשה גם לראשונים. איך אנחנו סופרים? נגיד רואים היום 19 יום, שהם שני שבועות וחמישה ימים לעומר. כבר שאלו הראשונים, נו, צריך ללמד אותנו איך לספור, כאילו, אריתמטיקה פשוטה, חשבונאות של כיתה ג', כאילו, איך זה יוצא 2 כפול 7 ועוד 5, נו,
פתרתי תרגיל בחשבון, למה צריך להגיד את זה? מה הטעם לנסח את הספירה באופן הזה? עכשיו ככה, השאלה היא כאן כפולה. א', בכלל למה יש מצווה למנות גם ימים וגם שבועות? איזה טעם יש בספירה כפולה? וזה נמצא בגמרא בסמ"ו ועמוד א', נתבונן בזה רגע, שאנו את המקור לנגד עינינו. גופה, קצת לפני המשנה, אמר רבי, מצווה למימני יומי, מצווה למימני שבוע, יש מצווה למנות ימים, מצווה למנות שבועות, זה נראה כמו חידושו של אבאי. כבר הראינו ברבן יוחנן בן זכאי שהוא לא סבר כך. לא יודע מה חשבו תנאים האחרים, אפשר לחקור, אבל אבאי אומר, יש מצווה של מניין כפול. מתוך זה, ותכף נשתמש בזה, הגמרא מעידה, רבנן ברב אשי, מנו יומי ומנו שבועי. באמת היו מונים ימים ושבועות. והגמרא מספרת, המימר מני יומי ולא מני שבועי. אמר זכר למקדש הוא, איך לקרוא את שלושת המאמרים האלה אחד אחרי השני, זה מחלוקת גדולה בראשונים, אני מקווה להתייחס אליה עוד מעט, אבל בואו קודם כל נראה ממש לשונית. הבאי אומר, מצווה למימני יומי, מצווה למימני שבועי. מתי? בזמן של הבאי, כלומר כשהמקדש חרב, או בזמן שבית המקדש היה קיים, היה מצווה למנות כפול. זה מחלוקת. מחלוקת ראשונים. כן, איך צריך לקרוא את זה? כן, איך נכון לקרוא? ואז הגמרא מספרת על רבנן ברב אשי שהם נהגו כאביי, והשאלה, האם נהגו כאביי, כי גם אביי חשב שצריך למנות גם בזמן שבית המקדש חרב, בזמן הזה, צריך למנות יומי ושבועי, או שהגמרא רוצה להגיד, אביי דיבר בזמן המקדש. הם חשבו שגם היום, לא רק בזמן המקדש, צריך יומי ושבועי, והמימר חלק עליהם, וחשב שצריך רק למימני יומי ולא שבועי, כי זכר למקדש הוא. וגם כאן, תוספות שואל, אחרים שואלים, איזה נימוק זה? כבר אם המימר מסכים לאביי בעיקרון, בהנחה שהבאי באמת אמר בעיקרון, שבזמן שבית המקדש קיים מצווה למימני יומי ושבועי, כלומר ספירה כפולה, שתי שיטות ספירה מקבילות, אז למה זה שזכר למקדש זו סיבה לחסר את אחת מהן? הרבה דברים אנחנו עושים זכר למקדש. אנחנו עושים את הזכר כמו שהיה במקור. מה זה כל כך קשה להוסיף את מניין השבועות שהוא רצה לחסוך כאילו, אם זה רק זכר נעשה חצי. מה הבעיה? כאילו, איזה טעם יש בזה שאנחנו עושים חלק מהמצווה ולא את המצווה השלמה? אם נבין כך, אם נבין שזה מה שבאמת המימר הבין, שהבאי דיבר בעיקר הדין והוא מוסיף, טוב. מה, אז להבין את עצם הספירה הכפולה, למה צריך גם ימים וגם שבועות, מה המשמעות של זה, מה המקור של זה ומה המשמעות של זה, ולהבין למה יש שיטה לפיה, יש הבדל בין מניין הימים, שעת המימר, לשעת השבועות, שבזמן הזה רק ימים מונים ולא שבועות. הלכה כמובן אנחנו מונים גם ימים, וגם שבועות. כדי לחדד את זה, אני רוצה להזכיר את השיטה שהובאה בטור. רגע, נראה בפנים, תסתכלו בדברי הטור, אני חושב שצילמתי אותם. מי שעדף לפניו. הובאה בטור, ערבית אחר התפילה מתחילים לספור העומר וכו' וכו', אפשר לדלג. כתב אבי העזרי, כן, בערך באמצע הפסקה. יש אומרים שאין צריך למנות הימים רק עד שיגיע לשבוע, כגון היום יום אחד, עד שיגיע לשבעה ימים, ואז יאמר, היום שבעה ימים שהם שבוע אחד, מכאן ואילך אין צריך למנות ימים של שבוע שעברה עם השבוע הבא, אלא ביום שמונה יאמר, היום שבוע אחד ויום אחד, ואין צריך לומר היום שמונה ימים, שכבר מנעם בשבוע שעבר, וכן ביום ט', כלומר, שבאמת אין ספירה כפולה לפי השיטה הזאת. אין ספירה כפולה, אלא רק מונים את הימים הראשונים כשאנחנו נמצאים ביחידות, אבל כשהגענו לפי, לא השיטה העשרונית, אלא השיטה השבעונית, כשהגענו לשבע, זה כמו שיטה העשרונית, לא צריך עכשיו לחזור לימים. אתה אומר, שבוע ו, שבועיים ו, זאת שיטה אחת, שהיא באמת חולקת על, על תפיסת המניין הכפול, המקביל של שבועות וימים. שיטה שנייה, ויש אומרים, שתי שורות קדימה, שאין להזכיר השבועות אלא בסוף השבוע. כגון ביום זין, יאמר היום זין ימים שבוע אחד, ויום חטא אינו אומר אלא יום חטא ימים עד שיגיע ליהוד דלת. גם זו שיטה שמבטרת באופן חלקי על המניין הכפול, ומציעה משהו מאוד מאוד הגיוני. זאת אומרת, גם אם יש מניין שבועות, מניין של ימים, שבועות לא מונים באמצע השבוע, שבועות מונים כשהשבוע מסתיים, אז מהותית זה מאוד הגיוני. ימים אתה מונה כל יום, זאת אומרת יש שיטת ספירה אחת של ימים, ושבועות אתה מונה כשאתה מגיע לשבוע, שבוע אחד, שבוע שני, כך עושים בשמיטות לפי המדרש. כן, כך בדין מונה בשמיטות, זאת השיטה. אולי זה גם ההיגיון שלה, לא יודע את המקור שלה. כן, זאת אומרת אתה מונה יום יום יום, ואחר כך אתה מגיע לשבוע, שבוע אחד, שמונה, תשעה וכולי, יום 14, שני שבועות וכולי. כלומר, בהשלמת השבוע,
לא שיש ספירה מקבילה, אלא שיש שתי יחידות גודל, יש יחידת היום ויש יחידת שבוע, וצריך למנות גם את יחידת השבוע. גם את זה צריך להסביר, אבל זה הגיוני יותר. לא שאנחנו צריכים כל יום להגיד, לציין את הספירה בשתי שיטות ספירה. כלומר, יש כאן שתי שיטות שיש להם עמדה אחרת לגבי שיטת המניין הכפול. אף אחת לא התקבלה להלכה. טור אומר בסוד דבריו שמקבלים להלכה מה שאנחנו עושים בפועל, שכל יום אומרים ככה שהם ככה, ובאמת יותר קשה להבין. אז גם מה אפשר ללמוד משתי השיטות האלה, ומה להלכה. כלומר, המניין הכפול, מה יסודו? אני אעיר שהרבה מהמקורות מסתמכים בהבנת הספירה הכפולה על הפסוק המפורסם בויקרא כ"ג, וספרתם לכם מוכרת השבת מיום אביאכם את עומר התנופה, שבע שבתות תמימות תהיינה עד מוכרת השבת השביעית, תספרו 50 יום. זה להגיד, כתוב שבע שבתות, זה שבועות, תספרו 50 יום, זה יום. גם בגמרא זה דרוש, זה פשוטו של מקרא בכלל לא מחייב קריאה כזאת בויקרא כ"ג. כן, זאת אומרת, לו הייתי עומד רק על הלשון, לשון הציווי, אז הייתי אומר שהציווי לספור הוא ציווי על ימים, ושבע שבתות תמימות תהיינה, זה תיאור המצב בסוף. כלומר, שצריך להגיע לשבע שבתות, לא כתוב לספור שבתות. נכון, בסדר, אני יודע, ברור. אני עוד רגע, אבל אני אומר שהפסוקים בויקרא לא נותנים לנו את ה... כן, ברור, אני מסכים. כן, הם באמת לא נותנים. השבע שבתות תמימות תהיינה, זה לא ציווי על אופן הספירה, על דרך הספירה, אלא רק סיכום, כן, של הסך הכל. וזה בכלל לא מחייב. אז נכון, יש דברים, תכף נתבונן בזה, אני רוצה להבין מה זה אומר, כאילו, כן? באמת, למה, זה, כבר אמרת, אני לא אמשיך, עוד רגע אני אחזור לזה, אבל מה הרב יובל אומר? שבעה שבועות תספור לך, מאחל חרמש בקמה, תחל לספור שבעה שבועות. שם ברור שהספירה היא ספירה של שבועות, היא לא ספירה של ימים. זאת, שם יש מקור מוצק, כן, לספירה של שבועות, אבל זה עצמו צריך לשאול מה קורה לתורה. זאת אומרת, אם אמרה לספור ימים בויקרא, אז מה קורה בספר דברים, שאומרת לספור שבועות, שהיא שאלה כללית על המצוות בספר דברים כידוע, אבל זה ננסה לפצח עוד רגע, את הנקודה הזאת. אוקיי, הלאה, עוד שאלות, רגע. השאלה מפורסמת, התוספות הביא את השיטות, וגם בטור הבאתי לכם, מחלוקת בעל הלכות גדולות ורבי גאון, מתגלגלת אחר כך אצל הראשונים, האם מי ששכח לספור יום אחד, יכול להמשיך לספור בברכה. בלי ברכה לא מפסיד כלום, זה ידוע. כן, אבל עם ברכה, השאלה אם הוא מקיים את המצווה. המחלוקת תלויה בשאלה, כפי שכבר הגדירו הראשונים, האחרונים חוזרים על זה, וזו הייתה גם דרשת הבר מצווה שלי, שלא סיימתי אותה מעולם, אבל בכל אופן כדאי להזכיר, כן, כי אני יום הולדת שלי הוא בספירת העומר. כמעט כל מי שיש לו מולדת בספירת העומר, זה, לא יודע, כל, אבל הרבה הולכים על הסוגיה הזאת. כן, מה זה? כן, זה... אז מה השאלה? השאלה, האם הספירה היא מצווה אחת, או ש-49 מצוות כל יום, נכון? אם כל יום מצווה בפני עצמה, פספסתי אתמול, היום מצווה חדשה, למה לא לעשות אותה? אם זו מצווה אחת, ברגע שפרקתי חלק בשרשרת, השרשרת כולה התפרקה, כבר אין לי מצווה, כן? אני לא יכול לחזור ולברך, נפקא מינה לבר מצווה, שאם כל יום מצווה בפני עצמה, אז גם זה תלוי בעוד חקירה, אבל חקירה עיקרית. אז גם אם נולדתי ביוד בייר, אז עד אז לא קיימתי את המצווה מעיקר הדין, אלא רק מדין חינוך. אבל אני יכול להתחיל מיוד בייר, כי זה עומד בפני עצמו, אבל אם זו חטיבה אחת, כיוון שלא קיימתי, אני כבר לא יכול להשלים את המצווה. בסדר? ואז יוצא מצב אבסורדי, שעד יוד בייר אני סופר בברכה, כי זה בדין חינוך, אבל אחר כך אני כבר לא יכול לברך. כן, זה ככה חקירת הבר מצווה שלי, תודה שהקשבתם ולא הפרעתם בשירה תוך כדי הדרשה. אבל בכל אופן, השאלה היא אם זה מצווה אחת או מצוות רבות, כן, זאת השאלה שהראשונים יחכו ותלך לברר אותה, כן. טוב, עכשיו נלך לעיקרי הדברים, ננסה לעמוד עליהם. אמרנו, יש, ננסה מבט כללי, ואז ניכנס לעובי הקורה בפסוקים. שלוש ציוויי ספירה, מצוות ספירה יש בתורה. ספירת העומר, ספירת יובל וספירת זווה. לפי חכמים, לפי דברי חכמים, ספירת העומר וספירת זווה מוטלות על היחידים, וספירת יובל מוטלת על בית הדין. לפי דברי הספרה, גם בספירת העומר יש דין בבית דין, ושני דינים הם. ספירה בבית דין וספירה על היחידים. בסדר? כאן צריך לשים לב, יובל, מה שאתה אמרת, יש לומר, ותכף אני אכנס לזה יותר לעומק,
שלא רק דין השבועות נלמד מדברים, אלא גם דין הספירה בבית דין נלמד דווקא מדברים. כלומר, מדברים אנחנו לומדים שני דינים שהם שונים מויקרא. לו היה רק ויקרא, היינו אומרים רק ספירת יחידים ורק ספירת ימים. כיוון שיש גם דברים, שבעה שבועות תספור לך, מאחל חרמש בקמת החל לספור שבעה שבועות, שם הבא לשון היחיד, ואכן המדרש לומד משבעה שבועות תספור לך, חיוב ספירה בבית דין וחיוב השבועות. כלומר, שניהם נלמדים דווקא מהפסוקים בדברים, ולא מהפסוקים בויקרא. אבל מה זה אומר? למה ספירה בדברים מחייבת ספירת בית דין? למה התורה נקטה לשון יחיד, אם לשון היחיד מכריעה, וכבר אמרנו, זה לא פשוט, כן? אבל למה אנחנו קוראים ככה? בסדר? אז יש לנו, כאמור, ספירת העומר נמצאת באמצע בין ספירת זווה, שהיא בוודאי ספירה של יחיד, של יחידה, וספירת היובל, שהיא בוודאי ספירה של בית דין. ספירת העומר להלכה היא ספירה של יחידים, אבל יש מקור לכך בדברים, מקור במדרש ההלכה, שגם בית דין צריך לספור. אז מה זה אומר? מה אפשר ללמוד מזה? כן, זה הדבר אחד. עכשיו נתבונן קצת יותר לעומק בשני המודלים של הספירות שקיימים מחוץ לספירת העומר, מזה ננסה ללמוד על ספירת העומר. מה קורה בספירת זווה? נראה במקורות שהבאנו, כן? בספרה קודם כל, ואחר כך בגמרא בכתובות, ואם תערה מזווה, כשתפסוק מזווה, כלומר שמפסיקה לראות דם, מזווה ולא מזווה נגרע, מזווה ולא מזווה ולידתה, כלומר אז היא לא יכולה לספור בכל המקרים האלה, וספרה לה לעצמה. ככה המדרש אומר, ספרה לה, כן המילה לה, הספירה היא לעצמה, היא לא צריכה לספור בבית דין, היא לא צריכה לספור מול עדים, היא סופרת לעצמה. למה זה חשוב? זה חשוב מאוד להלכה, כיוון שהגמרא בכתובות עומדת על זה, נראה את הדברים, ואלו יוצאות שלא בכתובה, משמשתו נידה. איך זה קורה דבר כזה שמשמשתו נידה? אז הגמרא מבארת את זה, איך יכול להיות שאיש ייכשל בכישלון כזה, זאת אומרת, איש כנראה שיתף פעולה, אז למה היא יוצאת בלא כתובה? אומרת הגמרא יחידה, היא דיגדה בנפרוש, ואם לא, אז זה לא עילה להוציא אותה בלא כתובה. היא דלא ידע, אני אסמוך היא לבה. מה פירוש? אם הוא לא יודע שהיא לא נידה, הוא צריך לסמוך עליה. על יסוד מה הוא צריך לסמוך עליה? למה הוא לא בודק בעצמו בכיתה? ואת הגמרא דאמר רבי חינן אמר כאן, אמר שמואל, מיני לנידה שסופרת לעצמה, שנאמר וספרה לה שבעת ימים לה לעצמה. כלומר שהתורה לימדה אותנו, שהבעל יכול לסמוך על אשתו. בספירה, בספרה לה לעצמה. לעצמה זה לא רק שהיא יכולה לעשות את זה, אלא שגם יש לה נאמנות בספירה שלה. היא קובעת את הזמן. היא לא צריכה שום עימות חיצוני. לא צריכה עדה, אישה שתבדוק אותה, ולא צריכה עדים, ולא צריכה ביתים, ולא צריכה את בעלה. היא יוצרת את זה. טוב. זאת נקודה חשובה. מפני שמה זה אומר לנו? זה אומר לנו שהספירה של האישה היא לא רק זה שהיא צריכה לשים לב כמה זמן עובר. אלא הספירה מייצרת זמן הלכתי אובייקטיבי, שמי שבחוץ יכול, אפילו חייב לקבל אותו, בעלה חייב להאמין לה. כן, זאת אומרת, לפי זה נקבע זמן התבילה, ולפי זה נקבע הזמן היתר ביניהם, כן, לפי הספירה שלה, והיא לא צריכה לספר לאף אחד. כלומר, התורה קבעה כאן מסמרות שהספירה מכוננת את הזמן ההלכתי האובייקטיבי, למרות שהיא נעשית רק בהיבט הסובייקטיבי. זה תפקידה של הספירה. עכשיו, זה דבר מאוד מאוד משמעותי. אנחנו מבינים שספירת הזווה, הציווי, וספרה לה שבעת ימים אחר תטהר, ימי הטהרה, שבעת ימי הטהרה, הנקיים, מה שאנחנו בלשון היום, כן, הם ימים, זה זמן שנוצר על ידי ספירה שהאישה קובעת לעצמה. ברורה המשמעות שלה, וברור גם התפקיד שלה, כן, התפקיד של הספירה. כן, שבעה ימים של טהרה, סיום השבע, זה הזמן שבה היא תאורה לבעלה. טוב, זה... נו, מה אתה אומר? לא, יש סוגיה במדידה, בסבורים, בבלוקים, כאילו, התורה שהגיעה לחכמים, צריך בהם, אבל שואל מה אתה מדייק מהמחרה בכתובות, אני מבין שהמילה המרכזית היא לה, כאילו, שיש הנאמנות שגם לומדים במקומות אחרים מהמילה הזאת, זה שזה אצלה, להשאיר את זה לעצמה. מה בספירה, אם היא לא ספרה, הרי בפועל היום, כן. טוב, היום כמובן שדרבונן, כאילו, כן, בסדר. לא, נכון, עיקר הדין בדברי תורה ובזווה גדולה, נכון, לא בנידה, בסדר, כן. כן, ספירה, ספירה, כן, רק
נכון, נכון, זאת, אבל זה, נכון, אני מסכים. נכון, מה שאני אומר, אבל נכון, ואני אדרבה רוצה לדייק, כיוון שאמרו חכמים שיש מצוות ספירה בזווה גדולה, בסדר? אני אומר, מהיום זה שוב, זה תלוי במה שקיבלנו עלינו, כן? שכל אישה סופרת שבעה נקיים, נכון? אבל יש הבדל, זה רבנן, אנחנו לא בדאורייתא, בספירה, בעצם מצוות הספירה. אבל אני מבין שזה בדיוק מה שחזל הבינו כאן. בוא ניקח את התוספות שדיברנו עליו קודם. תוספות הבין שמעיקר הדין הייתה צריכה לברך. נכון? יש מצוות ספירה. כן, היא סופרת וצריכה לברך. כן, יש מצוות ספירה. אני מבין שהבהת עלייה, זה מה שניסיתי לבאר. אני לא אומר, לא חייבים לומר. אני מסכים. זאת מה שרבי בעל אומר, אפשר להגיד, זה לא תלוי בעצם מעשה הספירה, אלא שיש לה נאמנות. כאילו זה החידוש, שהיא נאמנת לעצמה. לא צריכה לספור, זה לא מעשה של ספירה. אני מבין שכנראה תוספות הבינו, וככה אני חושב גם עולה מדיוק הגמרא בכתובות, לא חייבים, אבל אפשר לדעת כך, שזה בדיוק החידוש של התורה. כלומר, צריכים לעבור שבעה נקיים. עכשיו, מי יודע מה זה השבעה נקיים האלה? אז צריך להיות איזה מעשה, זה מעשה הלכתי שקובע אותם כהגדרת זמן, כיוון שאין כאן שום ביקורת חיצונית, מעשה הספירה שלה הוא שהופך אותם לימי טהרה, לשבעה נקיים. זה יוצר את הזמן הזה, כן? בעצם מעשה הספירה, ולכן זה מעשה של ברכה. אם זה רק לשים לב שעוברים שבעה ימים, זה לא מצווה. מה יש לברך עליה? עכשיו, נכון, אתה צודק, שמבחינה תיאורטית, תוספות יכול היה לתרץ כך, אפשר להגיד את זה. לא כתוב בגמרא בשום מקום שהיא צריכה לברך. אפשר להציע שיטה חלופית לשיטת התוספות, בעקבות דברים האלה, ולהגיד שבאמת אין כאן מצווה, אלא מכשיר מצווה. נגיד, ננסח את זה ככה. זה לא מצווה עצמית, היא לא מייצרת זמן, כן? אלא היא צריכה לבדוק, כן? מה? כן, כן. יכול להיות, נכון? בסדר. אז זה לגבי ספירתה של נידה, כן? הצגנו את האפשרויות, לפי התוספות שמעיקר הדין צריך לברך, לולי שהיינו חוששים שהספירה תיפגם, נכון? ככה זאת אומרת, אז כנראה שיש כאן מעשה מצווה, הסברתי מה זה מעשה מצווה, אבל אם נגיד אחרת שלא לפי התוספות, שהיא לא צריכה לברך, אולי אין מעשה מצווה, זה רק הכשרת הזמן, כן? זה לא חייבים לומר את זה כך. טוב, מה לגבי יובל? כן, עכשיו נלך ליובל. אז כאן דברי הרמב״ם, והאופן שמפרש אותם רב חיים, שהם כמעט פשוטו של פשט דברי הרמב״ם, זאת אומרת, זה מקרה שבו רב חיים כמעט מתאר מה שכתוב, זה לא הולך רחוק, עוזרים לנו להבין היטב את המשמעות של הספירה. בואו נתבונן בבעיה, בהלכות שמיטה ויובל, נגיד את זה בעל פה, ושנספיק שעיינתם, הרמב״ם מתאר את תולדות השמיטה והיובל, כאילו בהיסטוריה של עם ישראל, אומר מה היה בבית ראשון, אחר כך הייתה הפסקה, אחר כך חזרו בבית שני. והרמב״ם להלכה, אני מתמצא את הדברים, אומר ככה, בימי בית שני היו מונים שמיטות לקדש היובל, אבל לא נהג היובל. למה? מפני שלא היה רוב יושבי עליה. כך היה המצב. מה עכשיו? כלומר, אחרי שנחרב הבית, זה שתי שיטות ספירה, הרמב״ם מתאר אותם. שיטה אחת, שברגע שנחרב הבית, הייתה שנת, היה ככה וככה ליובל, לא זוכר את השנה, כשנחרב הבית, בית שני, ואז ממשיכים לספור 50, 50, 50, 50, ואז מגיעים שהשמיטה היא, לפי הספירה הזאת, היא יוצאת באיזה שנה, שהוא כותב, כן, וכו'. זה שיטה אחת. שיטה שנייה היא שיטת הגאונים, שהרמב״ם פוסק כמותה, שיטת הגאונים. הגאונים אומרים שמרגע שנחרב הבית, אין יותר יובל. ואז לא מונים 50-50, אלא 49-49, ובעצם 7-7-7. ואז כמובן שהשמיטה יוצאת במועד אחר. אם אתה מכניס שנת 50 באמצע, אז השמיטות זזות בשנה, כל 50 שנה. אם אין שנת 50 באמצע, אז מונים 49-49. בסדר? זה הרמב"ם מקבל את השיטה הזאת, וככה אנחנו עושים למעשה, אתם יודעים את זה, אין יובל. למעשה אנחנו מונים 7-7-7 בלי יובל. עכשיו שאלו על הרמב"ם, נושא הכלים וכו'. ממה נפשך? הרי בבית שני אמרת שהיובל לא נהג, אבל בכל זאת מנו את היובלות, ובזה אין חולק שמנו יובלות בבית שני. אז למה עכשיו, אחרי שנחרב הבית, אנחנו לא ממשיכים לעשות אותו דבר? הרי ממילא לא נהג היובל בבית שני. אז גם עכשיו לא נוהג יובל, ונמנה את היובל. כלומר, שהזמן של היובל יהיה חלק מספירת השנים, אף על פי שאין דיני היובל נוהגים בשנת היובל. למה שתהיה חלוקה? מסביר רב חיים, וכאמור, זה כמעט פשט דברי הרמב״ם, אני אומר, זה לא, כאילו, זה חידוש שמצוי בתוך דבריו, שיש להבחין בין עצם מניין שנת היובל, לבין ניהוג הדינים הקבועים באותה שנה, שהם תלויים בשני דברים, כן? וזה, כאן נמצאת התמצית של הנקודה, שגם חשובה להבנת משמעות הספירה לענייננו. כלומר, השאלה אם נוהגים בפועל את היובל או לא, היא שאלה שתלויה
אם רוב יושבי עליה או לא, שזה לא איזה כלל חיצוני, אלא מה פירוש אם רוב יושבי עליה? מה זה דיני היובל? שבתם איש לאחוזתו, איש של משפחשות תשובו, עם ישראל יושב לשבטיו ונחלותיו. זאת המשמעות של היובל. אם רוב עם ישראל נמצא בחול, מה המשמעות של זה? נכון? צריך שרוב הציבור יהיה כדי שהלכות של היובל יהיה תוקף. תהיה להם את המשמעות. אז אם רוב יושבי אינם עליה, היובל לא נוהג. אבל השאלה האם מונים שנת יובל, כלומר אם יש זמן כזה, כן? זמן בלוחות השנים, שנקרא יובל, לא תלויה בשאלה אם היובל נוהג בפועל או לא. את תלויה בשאלה האם יש בית דין שסופר את השנה או לא. בבית שני היה בית דין שספר את השנה, ולכן היה יובל. מי שנחרב הבית, לא רק שלא רוב יושבי עליה, זה היה נכון גם בבית שני ושהיובל לא נוהג, אלא גם אין בית דין גדול שסופר בשם כל ישראל את שנת היובל, ולכן גם השנה לא קיימת. בעלי השיטה האחרת שחולקים על הגאונים, הם אומרים, לא צריך, היובל ממשיך, רצוף. הגאונים, וככה שיטת הרמב״ם להלכה, אומרים שבהיעדר ספירה גם אין שנה. מה המשמעות של מה שאמרנו? והיא, שוב, נראה לי פשט דברי הרמב״ם, שהיובל איננו זמן שקיים במציאות, הוא לא זמן אובייקטיבי, הוא לא זמן שניתן לזהות אותו שם, כאילו בתוך המציאות. היובל הוא תוצאה של זמן שיוצרים בני האדם, אנחנו, כנסת ישראל. כן, הוא זמן של האדם, הוא לא זמן אלוקי. עכשיו, פה יש משהו שנראה פרדוקסלי, אבל אני חושב שהוא הדבר עצמו. לשון התורה, וקידשתם את שנת החמישים שנה, וקראתם דרור, ועברת שופר תרועה בחודש שביעי בעשור לחודש, ביום הכיפורים תעבירו שופר בכל ארציכם וכו'. הרמב"ם מבין שמה שכתוב בפסוקים שאנחנו מקדשים את השנה, ואנחנו צריכים לעשות פעולות מסוימות כדי שיחולו בדיניה, והיא לא קיימת מעצמה, וכך הבינו חז"ל בראש שנה דף ט' עמוד ב', יעוין שם. יש מחלוקת בין התנאים, מה התנאים ההכרחיים לקידוש היובל. יש מי שאומר רק תקיעת שופר, יש מי שאומר שחרור העבדים, יש שיטות שונות בזה, כן, בהלכה. זה עוד הגיע מהמטה, סליחה. אז יש בזה שיטות שונות בין התנאים, אבל כולם מסכימים שצריכים להיות מעשים מסוימים שאנחנו עושים, שחרור עבדים, השבת הקרקעות, או תקיעה בשופר, או גם וגם וגם, שיטה אחת, כדי שהיובל יחול. למה? כל הלכות התורה, מה? התורה מחכה שאנחנו נעשה שבת, שנגיד שיהיה שבת כדי שתהיה שבת, תורה מחכה שנעשה פסח, זה קורה. כל מצוות התורה הן חלות כחובה לאדם, לא צריך לחכות לשום דבר. הרמב"ם מבין שזה לא מתחיל בשנה ה-50, אלא זה מתחיל במניין. הזמן של היובל לא קיים או איננו אם אנחנו לא יוצרים אותו. בכוחנו ליצור זמן, שהתורה מחייבת אותנו, זאת אומרת, שבית דין יספור, אבל אם בית דין לא סופר, הזמן הזה לא קיים, אין יובל. היובל לא קיים שם בעולם, כן? היובל קיים בהחלטה שלנו, בתודעה שלנו לספור. לכן כשאנחנו סופרים, כנסת ישראל סופרת על ידי בית דין, הזמן קיים. במובן הזה צריך לומר ככה, להסביר את עומק הדברים, שהזמן במהותו הוא קטגוריה אנושית, הוא צורה של תפיסה אנושית. כן, השאלה היא שאלה פילוסופית עתיקה מאוד, האם הזמן הוא עובדה אובייקטיבית, או הזמן הוא אופן של תפיסה שאנחנו מטילים על הזמן, כן, מטילים על המציאות. חז"ל מבינים, לפחות בדרכים עיקריות שלהם, שכמה וכמה סוגיות שהולכות בכיוון הזה, כמו תפיסות, נגיד, נקרא להם תפיסות מודרניות בתורת ההכרה, בפילוסופיה, והפניתי בהערה, גם אדמור הזקן ושער האיכות והאמונה אומר בדיוק אותו דבר, כן, ממש אותו דבר כמו התפיסות המודרניות, שהזמן הוא לא קיים בעולם האמיתי, בעולם כמו שהוא לעצמו. הזמן קיים אחרי הצמצום האלוקי בתודעה של האדם. אנחנו תופסים את העולם דרך זמן, כלומר, זה תבנית, צורה של ההכרה, של התפיסה שלנו, וזה לא קיים במציאות. אז מה התורה אומרת? התורה אומרת, הזמן של היובל תיצור על ידי ספירה, ואז לתוך הזמן הזה תזמין את קדושת השם להתגלות. קידשתם את שנת החמישים שנה. מלכות השם ניכרת כשאנחנו סופרים את הזמן, מקדשים את הזמן, והקדוש ברוך הוא נמצא בתוך הזמן, ואז מפני מלכותו, העבדים שווים מקבלים חופש, הנחלות שוות לכל אחד, כי לי הארץ, כי גרים ותושבים את עמדי, עבדיים אשר הוצאתי אותם וכו'. אבל זה מפני שאנחנו מכוונים את הזמן הזה. אם אנחנו לא ניצור את הזמן הזה, הוא לא יהיה. אבל זה נראה פרדוקסלי, אבל זה עומק הרעיון של קבלת מלכות שמיים.
הקדוש ברוך הוא נמצא, נוכח בתוך הזמן שלנו, כשאנחנו מזמינים אותו להיות נוכח בתוך הזמן שלנו באופן מוחלט, כלומר, ביובל זה באופן מוחלט, כי זה מבטל בעלות אנושית, זה מבטל את המקח וממכר, את העסקים שלנו, קנינו קרקע, זה לא משנה, זה מבטל את הבעלות שלנו. טוב, צריך לסגור את זה באופן אמיתי, סליחה. רגע. רגע. הוא לא יודע לעשות את הטלפון הזה. סליחה, סליחה. טוב, עכשיו, אם נתמצת את ההגדרה של הספירה, לאור מה שהסברנו עכשיו דברי רב חיים והרמב״ם, למה סופרים? כדי שיהיה זמן. נכון, הספירה היא ספירה יוצרת, היא יוצרת זמן. לפי דברי התוספות, במנחות סמכי עמוד ב', שדנתי קודם עם הרב יובל, גם ספירת הזווה יוצרת זמן, כן, יוצרת זמן הלכתי. נכון, השבוע הזה עובר בכל מקרה, אבל אם היא לא סופרת אותו, הוא לא קיים כזמן הלכתי שמתיר אחר כך חיי אישות בינה לבין בעלה, כן? הוא לא קיים. אם לא היינו הולכים לדברי התוספות, אומרים, אין ברכה, זה לא יכול, היינו יכולים להגיד לא, זה רק לשים לב שהזמן עובר, זה רק ליווי של הזמן, כן? אבל אנחנו רואים שספירת הזמן יש בכוח לייצר את הזמן. בהיעדר הספירה אין זמן. הספירה לא מתבוננת בזמן, אלא יוצרת את הזמן. מה בספירת העומר? עכשיו, לאור זה, כן. גם בסמלי אבל. השאלה אם זה קורה בפה אולי משני. גם בסמלי אבל. לא, אבל מה ש... אני יכול להיות, אבל... אני... זה לא מצווה, כי לא מבחים עליהם עכשיו, משהו אחר. אבל אבל היינו יכולים לפרש, כמו שאנחנו פחות או יותר חושבים להלכה היום, שבסף פעלה שבאת עם אחרות תתהר, זה בעצם ציווי שהיא תשים לב שעובר שבוע, ולא שהיא... זה לא יוצר את הזמן, זה רק, כאילו, שלא תטעה, שלא יהיה שש ולא יהיה שמונה, כן? זה לא יוצר. יש הבחנה בזה, ישנן דברים כאלה, כן? אתה יכול להגיד, שעובר שבוע מלא, שתיתן דעתה שעובר שבוע מלא, היא לא יוצרת את השבוע. כל יום היא בודקת את מזמזה, אבל שהיא תאורה. טוב, זו שאלה, אבל זה עצמו שאלה, בסדר, אני... כן, כן. זה מפחות אחרונים גדולות. יכול להיות שדווקא בספירת דבר, הבדיקה יוצרת את הספירה. כלומר, מה שאין לנו בספירת דבר. נכון, נכון, נכון. ויש מעשה שהוא אפילו אולי שולל את הצורך בספירה בפה. זה הרי מה שלמה יש. כן. אבל תחזור לגבי אחר כך, יש מחלוקת אחרונים גדולה, תשמעו את זה, הרבה מגדולי המשיבים בחברות הקודמים, על אישה שהפסיקה את המודעות שלה לתאר הזה, או יכול להיות שנכנסה בימינו, נכנסה לקומה, או שהיא חשבה שהיא תמאה, ואז היא מתברר שהיא לא תמאה. ויכול להיות שזה שבימים האלה היא לא הייתה באיזשהו מודעות אפילו, הימים האלה לא נחשבים, לא בטוח שהכל מסתר, אבל לא נחשבים. כן, שזה תלוי בזה ממש. אז בואו נלך, אז זה יפה מאוד. כן, אז מה שהרב יובל אומר, כן, ונציין כדי להמריץ אתכם עוד יותר ללמוד את הסוגיה הזאת, שבזוהר הקדוש יש מפורסם, יש השוואה ממש בין שני התהליכים, ממש, אחד לאחד, הזוהר שקוראים אותו בתיקון, כאילו, כן, שאומרים אותו בתיקון. אז זה שווה בכל מקרה להיות, ממש, ממש משווה, והוא אומר שזאת המשמעות של ספירה, אתה אומר, אבל לא רציתי להיכנס, עד כדי כך, הנה סוד, לא רציתי להיכנס. אבל, האם אפשר לחשוב שספירת העומר יוצרת זמן כמו הספירות שדיברנו עכשיו, כמו ספירת בית דין או ספירת אישה, לפי ה... כן, על הדרך שהיא סופת. האם אפשר לחשוב דבר כזה? אמרתי, לכאורה, מה שייך ליצור זמן? אז בואו נבדוק כמה אפשרויות. כמובן יכול להיות שלא, תכף נדבר על האפשרות שלא. אבל אם כן, נתחיל מדברים, אמרנו כבר קודם. מה כתוב בספר דברים? שבעה שבועות תספור לך, מאחל חרמש בקמה. תחל לספור שבעה שבועות, ועשית חג שבועות לשם אלוקיך, מסת נדבת ידך אשר תיתן, אשר ברכך השם אלוקיך. אין ספירת ימים, אבל גם אין תאריך, נכון? בשבועות אין תאריך, מאחל חרמש בקמה, תחל לספור שבעה שבועות. מה זה אומר לנו? מתי זה החל חרמש בקמה? בפועל, כמו שהמדרש אומר, כשנתחיל חרמש בקמה, איפה בדיוק, מי בדיוק, מתי בדיוק, כל אחד מה שהוא רוצה, פה אנחנו מוצאים משמעות אפשרית אחת
של הספירה, בעולם, עכשיו אימה לי רק את ספר דברים, כן, נתפונן רק בו, בעולם שבו אין תאריך, אלא התאריך משתנה לפי המצב החקלאי. החל חרמש בקמה, זה קורה, תלוי בגשם, תלוי בשמש, תלוי בתהליכים טבעיים, אז צריך לקבוע תאריך. מאותו תאריך שאתה קובע, אתה חל לספור, כיוון שהוא משתנה, אז צריך לספור. הוא לא נתון בלוח השנה. זה לא 16 בניסן, כמו שאנחנו רגילים לחשוב. לא, מאחל חרמש בקמה, ספר דברים אני אומר, כן? ברור, שנייה, ברור שאם, זאת, כמעט ברור, שאם זאת המשמעות של הספירה, כלומר, שצריכים לקבוע מהו התאריך שבו מתחיל התהליך החקלאי של חרמש בקמה, אני אקח לי עוד כמה משפטים, כן? מי יעשה את זה? מי יקבע את זה? אז חזל אומרים, בספרי, בבית דין, צריך שיהיה בית דין שיקבע מה התאריך הזה. ברור שזה כמעט ברור, שזה לא יכול להיות נתון בידיו של כל אחד ואחד, אחרת כל אחד יחגוג חג שבועות בזמן שלו, יעלה על הדעת, כן? לא יכול להיות, צריך להיות זמן לאומי. אז חזל אומרים, כיוון שהתאריך הוא לא נתון, וכיוון שצריך לקבוע מתי זה החל חרמש בקמה, בבית דין, נכון? צריכה להיות התחלה של ספירה, כן? זה דבר שני. דבר שלישי, ברור, שזה כאילו שממש ברור, שבספר דברים, אבל אמרנו, יש רק שבועות, ומה העניינם של השבועות, שבעה שבועות יספור לך, הם נצברים לשבעה שבועות, עד שהם הופכים להיות חג השבועות. כלומר, מה יוצרת ספירה של שבעה שבועות? חג שקוראים לו שבועות, תקשיבו אותם ללשון. שבעה שבועות יספור לך, מאחל חרמש בקמה, תחל יספור שבעה שבועות, ועשית חג שבועות. אז שבעה שבועות של ספירה יוצרים חג, שהוא חג השבועות שספרנו עכשיו, וזו משמעותה של הספירה שיוצרת את היום החמישים שבקצה, נכון? שהוא חג השבועות, ומה יש ביום החמישים? אתה מביא מתוך מה שקצרת בשבעה שבועות, מיסת נדבת ידך אשר תיתן, אשר ברכך, השם אלוקיך. זאת אומרת, התוכן של החג קשור בספירה שלפניו, וגם השם שלו קשור בספירה שלפניו. ממילא נגיד, כדי, אני רואה שהזמן מתקצר, אז אני צריך ללכת את כל הדרך. ממילא נגיד, למה שבועות ולא ימים? אני חושב שהנושא של הפסוקים הללו בספר דברים, הנושא הברור, מאחל חרמש בקמה, תחל לספור שבעה שבועות. כל מה שנמצא בספר ויקרא, שבונה את הרעיון של ספירת העומר, כמו שאנחנו מכירים אותו, לא נמצא בספר דברים. תכף דבר על ספירת העומר ויקרא, אבל בפשטות, בנויה בין שני תאריכים. התאריך הראשון זה נפת העומר, התאריך השני זה שתי הלחם, נכון? קורבן העומר וקורבן שתי הלחם, במקדש. בספר דברים החל חרמש בקמה, עשית חג שבועות לשם אלוקיך, לא עומר, לא שתי לחם ולא מקדש בכלל, אלא חג השבועות שהוא הביטוי, הסיום, החיתום, כן, של שבעה שבועות והבאה להשם. אז למה שבועות? נראה לי ברור, כי במונחים של התורה, שבוע הוא יחידת הזמן של העבודה. ששת ימים תעשה מלאכה, ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך וביום השביעי. מתי נגמרת יחידת עבודה? כשהיא נפסקת. עובדים שישה ימים, ובשבת היא נפסקת. שבעה שבועות זה שבע יחידות עבודה, זה המשמעות של שבוע. וממילא מובן מאוד, אגב גם ביובל ברור למה סופרים שמיטים, באותו מובן, במונחים של שנים, כן, בהקבלה. אבל זה, אני חושב שזה לגמרי ברור. השבוע העבודה, השבוע העבודה מסתיים, ספרתי שבוע, שבעה שבועות, החג הוא חג השבועות, כלומר חג של שבע יחידות עבודה שלמות, שבעה שבועות, של ששת ימים תעשה מלאכה. אז הכל הולך למקום אחד, תשימו לב אם תקראו את כל הפרק של דברים תזיין, תראו שהוא כל כולו באותה הרוח, אין בו תאריכים כלל, למשל פסח, שמור את חודש האביב, ועשת פסח לשם אלוקיך, כי בחודש האביב, אבל מתי בחודש האביב? לא כתוב. בסדר, נכון שאנחנו יודעים את זה מהתורה הקודם, אבל זה לא כתוב. סוכות, חג הסוכות, תעשה לך שבעת ימים, באוספך מגורנך ומקווך. מתי זה באוספך מגורנך ומקווך? לא ב-15 בתשרי, יכול להיות במקרה, אלא כשאתה אוסף מגורנך ומקווך. כלומר, זה צמוד ללוח החקלאי שהוא משתנה, ושלכן הוא צריך להיקבע. אז זה התפקיד של בית דין בתוך המציאות הזאת. לכן ברור שהפסוקים בדברים, כיוון שהם דורשים הכרעה, מתי המועד שבו כלל ישראל מתכוונים לספירת שבעה שבועות, אז צריך בית דין, מישהו צריך להתערב כדי לקבוע את הזמן, צריך משתנה משנה לשנה, הוא לא קבוע מראש בתאריך מתי. אפשר להגיד כאילו בעצם כמו שאמרת של הבדים, שזה פרקטיקה של בדים, כאילו
לחגוג כאילו ביחד כולם, אבל יכול להיות שעל פי הפשט של מה שהולכים על דברים עד הסוף, באמת יש פה תהליך אישי, כן, או משפחתי, וכל אחד על בעצם חג שבועות אחר, או חג סוכות אחר, על פי הספר דברים. כי כל אחד, פי בטחון יש מדינת הכלאי, מתחיל יותר מאוחר, ובדרום מתחיל יותר מוקדם, באמת יש עניין שגם חג השבועות היה קורה במספר שבועות, אני בקומה מאוד מופשטת, אני מסכים עם הרעיון, אני יכול לחשוב אותו, כן, אני מסכים, אני לא יודע, זה נכון, כי באמת אלה חודשיים קוצרים חודשיים קודם, אז למה שהם יחגגו ביחד? בסוף, כמו שגובר העיקרון של המקום אשר יבחר השם, ייחוד הפולחן במקום, ברור שיגבר גם בזמן, ברור שכלל ישראל עשו ביחד, אבל אתה צודק שמבחינה תיאורטית, היה אפשר להפריט את זה, לולא היינו רוצים שהחגים כולם, בסדר, אז כאילו שני ערכים, שבסוף הערך, ולכן זה ביידין, זה תלוי בביידין, כן, זו ביידין עושים את זה. טוב, עכשיו יש עוד אפשרות לחשוב, וזה אפשר להראה לי רגע לפני השיעור, תודה, זה מקור שלא פחות ממדהים, מה שאתה רוצה להגיד אותו אתה, אני, אז אני אספר, תוסיף, שלא, זה כמו שאתה אמרת, אני יכול לצטט, זה כמעט נס שפגשת אותו, אני כאילו איך מגיעים למקור כזה, אני לא יודע. אז רב שרלו כדרכו, כל שבת קורא באגרות הקודש של הרבי מלובביץ', צוחק. יצא, כן, אני מספר זה, והנה שואל אותו יהודי, שזה באמת דבר שלא הייתי יכול להגיד לבד בחיים, לא הייתי רואה כתוב. שואל את היהודי, אם אני נמצא בטיסה, כן? ואני, כשמגיע לחג השבועות, אני עובר את קו התאריך, ואז זה יום אחר, כן? זה יום אחר, מה אני עושה? עכשיו, השאלה היא איך לספור, כי לכאורה אני צריך לחזור על אותה ספירה או לדלג יום, נכון? אחד ושתיים, מתי חג השבועות? אם חג השבועות תלוי בספירה, זה מה שכתוב בתורה, שחג השבועות תלוי בספירה, אז הוא לא בתאריך שנמצא שם, אלא בספירה. אומר לו הרב מלובביץ', לגבי הספירה, אתה צריך להמשיך לספור לפי הספירה שלך. כי כתוב, שנייה, כתוב וספרתם לכם מחרת השבת, תלוי בספירה שלך. והוא אומר לו, וגם חג השבועות, אתה תעשה לפי הספירה שלך. ככה הוא כותב, ככה הרב מלובביץ' כותב. אמנם הוא כותב, אני צריך עוד שני פוסקים שיתמכו בי בפסק הזה. אני אומר, אז לפסוק את זה להלכה, אני לא, כן. יש סיפור על שבת ערב שבועות, הרבי מלובביץ' שכולם עברו לו בוצ'אבס, יהודי אחד אמר לו, בוצ'אבס רבי באתי מאוסטרליה, אמר לו, בוצ'אבס בדיונקו. כן? אז אתה אומר שזה מוחזק. אבל על הספירה, כן, זה... עכשיו, מה המשמעות שזה? שבאמת הספירה האישית מכוננת את הזמן. כלומר, הוא הלך עם הרעיון הזה עד הסוף. עכשיו, שוב, זה מאוד הגיוני, זה עקבי. זה מה שרציתי להראות במקומות האחרים, שהספירה יוצרת את הזמן. אבל ללכת עם זה בספירת העומר נגד הזמן של כולם, כאילו בדיוק הזמן של כולם, זה באמת מרחיק לכת מאוד מבחינת המחשבה ההלכתית. אבל לפחות מצאנו כתוב, ראיה לזה שהמחשבה הזאת יכולה לתפוס. ובכל זאת, יש לנו את ספר ויקרא, צריך לעשות את ספר ויקרא, ויש לנו גם את השיטה הרגילה בהלכה, שכמובן שהספירה היא רק בין חג הפסח לחג השבועות, אבל התאריכים הם ידועים, אנחנו לא משנים את התאריכים, ולכן אנחנו יודעים בדיוק מתי זה יקרה, כן, לפי קידוש החודש, שבא בסיוון, וכו' וכו' כנהוג, והספירה למעשה לא יוצרת שום דבר, ושוב נחזור לספר ויקרא, הרי שמה יש תספרו 50 יום, ימים ולא שבועות, מה זה אומר, ושם הספירה נתונה בין שני מעשים ברורים, כן, מעשי מצווה ברורים, ענפת העומר ועבד שתי הלחם, כן, זה ברור מה יש בהתחלה ומה יש בסוף, כלומר הזמן קשור לפעולות מסוימות שנעשות על ידי עם ישראל במקדש, ולא לעולם החקלאי הטבעי, כאילו, שנעשה בחוץ, אז כל ההבדלים האלה הם הבדלים ברורים, אני מחזיר אתכם לשאלה שאלנו בהתחלה, הרי וקצרתם את קצירה, חז"ל מפרשים על בית דין, וספרתם לכם, חז"ל מפרשים, על כל יחיד ויחיד, ואמרנו, למה? אם לשון רבים, לשון רבים, אז צריך שכל אחד קצרתם את קצירה והבאתם את עומר. כאן, אני מוכן ללכת לך עוד יותר. כן, אני חושב שפה זה נכון. באמת, פשוטו של מקרא, ויכול להיות שהיינו נשארים בפשוטו של מקרא בספירת העומר, וקצרתם את קצירה והבאתם את עומר, שכל אחד יביא עומר לבית המקדש, כמו שאמרנו, כמו ביקורים, כמו ארבעת המינים. ובכל הפרשה כולה, כל המצוות שמוטות על היחיד, לאכול מצות, או להביא ארבעת המינים, לתקוע בשופר, או לצום, הם על כל יחיד ויחיד. למה קצרתם את קצירה? לא.
עכשיו, אם תאמר, או עכשיו בדיוק נכנסת, עכשיו תהרוס לי, אני יודע. בדיוק זה הרגע שלך, כאילו, אני יודע. בעיה, בעיה, בעיה. חשבתי שאני צריך לעבור את זה ב... עכשיו, אני רוצה להגיד, לומר יותר מזה. וזה דורש דיון ארוך, אבל פשוטו של מקרא, הוא קצרתם את קצירה והבאתם את עומר ראשית קצירתם אל הכהן, והניף את העומר. מה כתוב? ממש כמו ביקורים. זה ממש מצווה שמתוארת כמו ביקורים. לא מדובר בקורבן, במנחה, לפי הפסוקים בויקרא כ"ג. אדם לוקח עומר, כן? כמות, והעומר עשירית היפה הוא, עשירית היפה כתוב, במן כתוב, כן? מביא כמות של שיבולים אגודה, מביא אותה לבית המקדש מהשדה, מניף את העומר כמו ביקורים, וזהו. מה קורה, מה קורה אחר כך? מה היה צריך לקרות? מה קורה לביקורים, להלכה? מה קורה איתם אחרי שמניפים אותם? קדימה, נו. כהן אוכל אותם, נכון? נותנים לכהן? אז זה מה שצריך לקרות עם העומר. ככה הייתי אומר, הפשטות. זה בכלל לא צריך להיות למזבח, כאילו, זה לא מנחה. זה לא מתואר כמו מנחה. ואז גם ברור שזה צריך להיות של כל אחד ואחד. נכון? וזה גם הגיוני. כמו שאמרתי, כמו ארבעת המינים, כמו ביקורים, כמו כל המצוות של ויקרא כ"ג, לכאורה, כן? אומנם, יש, אז למה לא לפרש ככה, כן? ואז גם ברור שספירת העומר זה על כל יחיד ויחיד. וקצרתם זה על כל יחיד ויחיד, וספרתם זה על כל יחיד ויחיד. נכון? זה ממשיך, כי הספירה ממשיכה את הקצירה. אתה מביא את עומר ראשית קצירך, וספרתם לכם שבע שבתות שנים. אבל חזל לא רצו לפרש ככה. למה הם לא רצו לפרש כך? אז אני יכול לחשוב על שתי סיבות. פרשניות, אני מתכוון, לא תיאורטיות. סיבה אחת זה השוואה לשתי הלחם. נכון? שתי הלחם, והקרבתם מנחה חדשה לשם, משבותיכם, תביאו לחם, תנופה, סולת, תהיינה, חמץ, תאפנה, ביקורים לשם, כן? שמה הם, טוב, גם זה אפשר היה להגיד שזה כל יחיד ויחיד. מה אתה אומר? לא יודע. יותר קשה. אבל הפסוקים בויקרא ב', כן? וכי? ואם מנחת ביקורים, קורבנך סולת בשמן תעשה. אביב קלוי באש, גרס קרמל, תקריב את מנחת ביקוריך. כן, הפסוקים האלה שמתארים את זה כמנחה, כן, בתוך הפרשה של מנחות, וזה עולה למזבח, ולכן חזל מפרשים את זה כך, זה לא נשאר גולמי, אתה גורס את זה, כמו שכתוב במשנות במנחות, וכו' וכו'. לא בטוח שהפסוקים מתארים את זה. בסדר, אני אומר, כאן זו שאלה, אני אכנס לזה, תלמדו בשיעורים היומיים, אני לא אכנס לזה. אבל זה באמת שאלה. אבל כאילו הפשטות היא שזה מובא כמו שזה. עכשיו אני אנסה להסביר כאילו מה אני רואה, מה האפשרות הנוספת שעומדת כאן. באמת, שוב, בהינתן שספירת העומר באה בין שני תאריכים קלנדריים קבועים, כלומר 16 בניסן, יום הנפת העומר ויום הבאת שתי הלחם, ביום החמישי, ואז מה עוזרת, מה מועילה הספירה של כל יחיד ויחיד? היא לא משנה שום דבר, היא לא תורמת שום דבר, היא לא יוצרת כלום. כן, למעט החידוש הזה המופלג שהרבי מלובביץ' חידש, כן, אבל שוב במקרה מיוחד גם, אבל היא בעצם לא יוצרת. אפשר להגיד, טוב, מהותית היא מייצרת אצל כל אחד ואחד, זה הסיפור, שכל אחד ואחד ייצר את הזמן שלו. אבל בוא נגיד שאנחנו לא מקבלים את החידוש הזה. מה קורה שם, ולמה ספירת ימים ולא ספירת שבועות? וכאן צריך לשים לב למשהו מהותי. כבר אמרנו בחג השבועות של ספר דברים, השבועות הולכים ומצטברים, שבעה שבועות, ואז הם הופכים להיות חג השבועות. הספירה מתקדמת, היא מצטברת, עוד שבוע, עוד שבוע, עוד שבוע, שבעה שבועות, שבועות. בסוף יש שבועות. זה מה שקורה. זה לא אותו דבר בכלל בספירת העומר. בספירת העומר יש שתי פעולות בשתי הקצוות, בספירת העומר של ויקרא, כמובן, כן? הנפת העומר, שתי הלחם, וספרתם לכם ממחורת השבת מיום אביכם, כלומר הספירה מסתכלת אחורה, כן? ואז אני הולך ומתקדם יום יום יום, עד שאני מגיע לזמן השני, ושם יש פעולה קבועה, לא מסת נדבתך אשר תיתן, לא אתה מביא מה שאתה רוצה, כן? אלא שתי לחם, כן? זה הקורבן שמביאים במקדש. מה היחסים ביניהם? כאן נלך אל... אז שכחתי את הסיבה הנוספת, כן? מה היחסים ביניהם? חזל אומרים, העומר מתיר את החדש בגבולין, ושתי הלחם מתירים את החדש במקדש, כן? זאת אומרת, שני הקורבנות קשורים אחד לשני. לפי זה, באמת, לא מדובר בתאריך פתיחה ותאריך סיום, אלא בתאריך פתיחה ותאריך פתיחה. אלה שני תאריכי פתיחה.
בשבעה שבועות תספור לך של דברים, אין תאריך פתיחה. לא קורה כלום בהתחלה. רק בסוף קורה משהו. כאן יש תאריך פתיחה, אני מתחיל ממנו והולך אל התאריך השני, שהוא גם תאריך פתיחה. בסוף, כן, אבל שוב, כי השבועות נגמרים. תחל לספור שבעה שבועות ועשית בתום השבועות, חג שבועות שהוא החג של השבועות. לתוצאה שלהם, כן? מה אני רוצה לומר? זה לומר שגם קוצר הזמן יחייב. רגילים לומר בדרך כלל הדרשנים בקצירת העומר, אבל הפעם זה באמת הדבר, כאילו, כן? העומר באלף, כן? אני אעשה לנסות להסביר אולי מה זה אומר. אפשר להציע, כן? שספירת הימים, ודווקא ימים, לא שבועות עבודה, אלא ימים, היא ספירה שיוצרת קו מחבר, וזה תפקידה בין היום הראשון לבין היום האחרון, כלומר היא הופכת את שני הזמנים לזמן אחד ארוך. זה התפקיד שלה. אני סופר מיום ליום כדי שיהיה לי זמן אחד ממושך. אחרת, יש תאריך אחד בהתחלה, יש תאריך בסוף, אין בידיים שום קשר. כשאני סופר מיום ליום, אני מייצר זמן רציף. כן, שהוא נושא משמעות אחת מתמשכת. אפשר להאריך, אבל אני אשאיר את זה לרמים או לרבית אמר, וכולי, בשיעור הבא, אני לא יודע וכולי, אפשר להאריך במשמעות של הקו הרציף הזה, אבל זה אומר שיש פה תהליך אחד או נושא אחד, כלומר, התחלתי משהו ביום הראשון של 16 בניסן שקשור למה שהעומר מבטא, ואני ממשיך משהו ביום הביקורים, שתי הלחם וכולי, שקשור למה ששתי הלחם מבטא, למה שקרה באמצע. כלומר, יש כאן איזשהו תהליך, אבל התהליך הזה מקשר את שני המועדים כמועדי ראשית. שתי הלחם גם נקראים מנחה חדשה. בשונה מהביקורים של שבועות, שזה סיכום של השבועות, כשהגעתי לביקורים של ויקרא, של דברים, התכוונתי, כשהגעתי לביקורים של דברים, של ויקרא, והקרבתם מנחה חדשה להשם. זו מנחה חדשה, זה לא מנחה מסיימת, היא מנחה חדשה. רק זאת הייתה עומר, חז"ל אומרים סעורים וכולי, בצורתה, כמו שאמרנו, פשוטו שמקרא גולמית, וזאת שתי הלחם. תכונה, קמח, סולת, חיטה, חמץ, סולת תהיינה, חמץ תאפנה, ביקורים להשם. קרה משהו בין זה לזה, אבל אנחנו עדיין במנחה חדשה ומנחה חדשה, בתחילת השנה. שבועות הוא סיום של פרק בדברים, והוא התחלה של פרק בויקרא. העולם שבו זה מתרחש הוא שונה, בדברים הוא קורה בעולם החקלאי בחוץ, בויקרא הוא קורה בתוך בית המקדש, ואולי הוא מסמל משהו שעובר על האדם ביחס למה שקורה בעולם, דרך מה שמביא בבית המקדש, כמו כל תורת הקורבנות שהן ביטוי של האדם, כלומר זה צריך להאריך ואין זמן להאריך. עכשיו, מה עולה מכל זה, או להבין את כל זה? אם אני מבין שספירת הימים תכליתה בספירת העומר, לא לייצר זמן שאיננו, יש זמן, אבל מה הופך את הזמן הזה לזמן רציף, לזמן איכותי, לזמן משמעותי, זה שאני סופר, שכל יום אני סופר, אני נמצא בתוך זמן אחד ארוך. זה מה שהספירה עושה. זה מתאים לגמרי לדברי הרמב"ן, שאומר שבעצם הזמן הזה שבין 16 בניסן לשבועות, הוא כחולו של מועד. כך דברי הרמב"ן, זה בעצם מה שהרמב"ן רוצה להגיד. אנחנו נמצאים במועד אחד ארוך, איך זה קורה? בחג רגיל זה קורה על ידי איסורי המועד, מצוות המועד וכו'. כאן אין שום דבר שמקשר בין שני התאריכים, מה מקשר ביניהם? נכון? לא איסורי המלאכה, ולא אכילת מצות, ולא ישיבה בסוכה, ולא שום דבר ממאפייני החג. אז מה מקשר בין היום הראשון לבין היום האחרון? הספירה. זה מה שהופך אותם למועד אחד. הספירה יוצרת קשר, זיקה. היא מלווה את הזמן ונותנת לו את איכותו כזמן רציף, כזמן מאוחד, ולא כשני זמנים נפרדים, זה מה שהספירה עושה. ולכן היא קשורה דווקא בימים ולא בשבועות. ולכן, אני עכשיו, לא לכן, אני מציע, שכשמי שאומר מצווה למימני יומי, מצווה למימני שבועי, כי באמת אלה שתי בחינות שונות לחלוטין, מצווה למימני יומי זה בעולם המקדשי של ויקרא, כדי ליצור זמן אחד שהופך את הזמן שבין מחורת השבת, פסח, לשבועות, למועד אחד ארוך. מצווה לימים לשבועות של ספר דברים. זה הזמן החקלאי, החיצוני, שמייצר את חג השבועות כחג של עמידת אדם לפני השם במשמעות שונה ונפרדת. אחר כך צריך לאחד ביניהם. הממר שאומר, וזה דברי השפת אמת, יפים מאוד, כן, ממש מדויקים מאוד,
אני מדלג על רבנו ירוחם, שהדרש אחרת, אין לי זמן, הפוך, כן, רבנו ירוחם קורא הפוך, אבל אני הולך עם השפת אמת, נראים לי, לעניות דבריו יותר, כן, שהוא אומר כך, הוא אומר, באמת אלה שתי בחינות שונות לחלוטין, שני דינים שונים במצווה, השפת אמת אומר, כן, שבועות וימים, כמו שכבר הסברנו, ושבועות, מצוות מניין השבועות של דברים, באמת לא קשורה למקדש, בשום אופן, אין לה קשר למקדש. חיל חרמש בקמה, אתה חיל לספור שבעה שבועות, חג שהוא לא במקדש, ספירת העומר של ויקרא קשורה למקדש. לכן אומר השפת אמת, הממר מני יומי ולא מני שבועי, כן? למה? זכר למקדש, אומר השפת אמת, רק מצווה שמקורה במקדש, עושים לזכר למקדש. מצווה שאין לה מקור במקדש, אם היא לא תקפה בזמן הזה, לא עושים אותה בכלל. זכר למקדש קשור למצוות מקדש, אבל גם מהותית, הספירה דרך ימים, קשורה לחיבור בין שני תאריכים שהמוקד שלהם הוא מוקד מקדשי, כל ויקרא כף ג' הוא כזה. והספירה של השבועות קשורה לזמן שהוא זמן חקלאי, זמן שנעשה בחוץ. כשמברכים לעומר, מתבוננים אחורה. לעומר, נכון? כאילו זה עבר יום אחד, עבר יום שני. התחלתי בתאריך מסוים שקרה בו משהו, ענפת העומר, ואני ממשיך עד שאני מגיע ליום החמישים. כשמברכים בעומר, אמנם המילה עומר בכלל לא נמצאת בדברים, אבל כיוון שאנחנו משתמשים בלשון אחת, בעומר, מה אני אומר? בזמן הזה שהולך ומצטבר, שהולך ונבנה לקראת חג השבועות, זה בעומר, כן? מה עוד שאלנו? ברור שאותה שיטה, שנייה, אותה שיטה בתור, כן, או שתי שיטות, אבל שיטה בתור, לפי המונים רק את השבועות, עכשיו מקבלת, כאילו, היא פשוטה וברורה. לפי דברים, צריך למנות רק שבועות, שבועות עבודה, אין סיבה למנות כל יום פעמיים. למה למנות כל יום גם ככה וגם ככה? אז ברור שמונים בסוף השבוע. ומניין הימים הולך אחר ספר ויקרא, הוא מהטעם שאמרנו, כן. איזה משתי הסתירות האלה, שבועות עבודה, זה אמרתי קודם, זה כבר... כן, רק, נו, תגידו אתם, נראה אם הבנו, איזה דומה לשמיטה ויובל, זאת של דברים או זאת של ויקרא? דברים, כן, ברור, כן. לאור מה שאמרנו, בואו זה נמצא שם. כן, רוצה להגיד משהו? בואו נראה אם יש לנו עוד משהו, נזכור את ה... הרב, יש חיבוש של בית הלוי, שהיום היום זה אצלנו. נו. שהוא אומר שאתה מצווה למי אתה נשבוע, אבל זה שתי מצוות נפרדות. לכן... נזכרתי. עכשיו יש לך משהו רוצה להגיד, כן, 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 שתי... אני מציע שאם מישהו פספס את עניין הימים, והוא לא יכול לברך בימים, ויום שמגיעים לשבוע עגול, הוא יכול... באמת, ככה אומר? נו? לא ראיתי, יפה, יפה, יפה מאוד. שוב, למה יפה? אם אתה הולך עד הסוף של השני סבורים, שני מצוות שונות, אז גם אם תפס את הימים, אבל ספרת את השבוע... הוא אומר שזה נגד הרבה מאוד. כן, נכון. אבל הרבה דברים לא פסקו ברק רבני ירוחם כאן. בסדר, זה לא, זה פחות... יפה, יפה מאוד. הזכרתי מה רציתי, שיכול להיות שלאור מה שאמרנו, אפשר להסביר אחרת, להציע הצעה אחרת מהתוספות לעניין הברכה. כי לפי מה שהבנו, מניין השנים ביובל, ומניין הימים אצל זווה, כל עניינו... זה להגיע ליום האחרון. אתה לא חושב? אני אגיד אחרי, תגיד ההפך. זה בסדר, אז רק רגע. אחרת לא תוכל להגיד ההפך. נמנע ממך את התענוג. אז רגע. אני חושב, זאת אומרת, מה עושה מניין השנים ביובל? יוצר את היובל, את היום האחרון. מה עושה המניין של הזווה? יוצר את התארה שלה ביום האחרון. ואז באמת, מעשה הספירה, שבכל יום ויום, בכל שנה ושנה, איננו תכלית בפני עצמו, איננו מעשה מצווה, אלא מעין מכשיר מצווה, או בדרך למצווה וכו'. מה שאין כן, לפי מה שאמרנו עכשיו, על דעת הרמב"ן, מניין הימים, בעיקר מניין הימים, כן, בויקרא, שכל יום ויום, מה בעצם עושה הספירה? הייתי אומר, מעין, כאילו, בלשון הרמב"ן הייתי אומר, חלו דין של מועד, קידוש היום. כל יום שאתה סופר, אתה אומר, אני עכשיו בין פסח לשבועות, אני נותן ערך לזמן הזה, אני מקדש אותו בפני עצמו, הוא עומד בפני עצמו. כן? היום הזה מקבל ערך של מועד. אז זה מצווה, צריך לברך עליה. כן? ולכן מברכים, כן? והתוספות, כמו שאמרתי, הסביר בשני הסברים מחולקים. חולק. נו? הפוך, קדימה, כן. המקומות שכתוב בספרתה, זו
כן. למה אצל מידה לא כתוב בשפה ככה? אז אני רוצה להגיד בדיוק הפוך. המצורע, הסיפור של המצורע זה שהוא יודע שמרגע שהוא נסגר, אז אחרי שבעה, אחרי שמונה ימים הוא נתקע. המידה יודעת, המידה הוא הזמן קטנה בתורה, שברגע שהיא נתקעה, אז אחרי שבעה ימים היא נתקעה. אז מה קורה בפרט? היא לא צריכה לזכור, לא כתוב על המצורע. נכון. למה כתוב בדיוק? כי הם צריכים שבעה נקיים. זה אתה כן מסכים איתי. אז תראה, לגבי ספירת מידה, זה פשוט תלוי. אם כדברי התוספות, אתה צודק, זה מה שאמרתי, אני תליתי את זה בשאלה של הברכה. כאילו אמרתי ש... זאת אומרת, למה לא לברך? התוספות נותן טעמים צדדיים, אבל אמרתי, אם יוצא מה הוא כנראה הבין? הוא הבין, מעיקר הדין היה צריך לברך, וכו'. אם צריך לברך, אז כנראה שאתה צודק. אתה צודק ש... כן. נכון, בסדר, זה לפי מה שאתה אומר, זה כדברי התוספות, אני מסכים. טוב, עד כאן.